יש המון ציפיות. אבל אל תדאגו, בקוקטייל הערב הבאנו מומחים לנושא. אז תישארו איתנו ותדעו מה יהיה. בקוקטייל הפעם, האסטרולוגים אילן פקר ואיילת בנטל עם תחזית לשנה הקרובה, וגם כמובן ז'אן פול פרדשקה עם בישול, ענת בירן עם אופנה, סיגל גינצבורג עם וידוי אישי, ואני שרי צוריאל. ממש לפני התוכנית הייתה לי שיחה בענייני אסטרולוגיה עם התחקירנית שלנו אילנה, והיא סיפרה לי את הסיפור הבא. שאחרי שנולדו לה שתי בנות, היא מאוד רצתה בן. היא הלכה לאסטרולוג ואמרה לו, מה אפשר לעשות? הוא אמר, אפשר לעזור. לכי למכולת, קני מלח לימון ותעשי אמבטיות, יהיה לך בן. אוקיי, מיירה, אילנה קנתה מלח לימון, עשתה אמבטיות. עברה שנה, נולדה בת, נחמדה, ג'ינג'ית. עשו תחקיר בעניין הזה, מה התברר? שמרוב התרגשות, היא קנתה במקום מלח לימון, אבקת אפייה. מה שמראה שגם בענייני אסטרולוגיה צריך לדייק. חשוב מאוד. אני מאוד מאמינה באסטרולוגיה. אין דבר כזה שאני לא ארד ביום שישי, כל יום שישי לקנות את העיתונים ואתחיל לקרוא מהסוף להתחלה, קודם כל מהכיוון של האסטרולוגיה. ועל זה אני גם ארחיב בהמשך. אני חושבת שהסיבה שאנשים קוראים או הולכים לאנשים שיספרו להם על העתידות שלהם, זה בגלל שהם פשוט אוהבים לשמוע על עצמם. אני אישית חולה באותה מחלה, אבל אני מעדיפה קריאה בקפה. רצוי מוגה. ז'אן פול, מה הקשר שלך לאסטרולוגיה הערב? אני לאסטרולוגיה זה דבר אחד, אבל בעצם אני חי. ואז זה פשוט זה בא לבד לפי דעתי. אז בלי שום קשר, אולי קודם כל אני אשמח שסיגל תבוא לעזור לי. הנה, כי אני סוף סוף יש לי באמת מה לתת לה לעשות. וואו! יש לנו הרבה דברים לעשות היום. והחורף שלנו מאוד קר השנה, לא רגילים לזה, במיוחד בתל אביב. בירושלים אתם כבר רגילים לזה. אז נשים משקות חמים קצת. כן, נכון, נתחמם על יד האח, בחורף, איזה כיף לנו. אז מה עושים? את תתחיל לעשות לנו יין חם, מאוד קל. כבר שמנו על האש ליטר של יין אדום, רצוי איזה בורדו טוב. מה להוסיף? ופשוט להוסיף, הנה, 150 גרם של סוכר. ופה אני כבר עשיתי גרידת לימון וקינמון, כי זה מוסיף המון. יפה. לשים את הכל בפנים. מאוד חשוב לא להרתיח, עד שפשוט תגיעו לקצב לבן, אז יהיה מוכן ולהגיש. אני באותו זמן אתחיל לעשות אורז'דה חמה. משהו מאוד מאוד טעים. הנה, שמתי פה מים לרתיחה. אני עכשיו מוסיף 250 גרם של סוכר. פה עשיתי גם גרידה של תפוז ולימון אחד. אני גם מוסיף למים. ונרקה כמה דקות שזה ירתר. סיגל, הכל בסדר? הכל בסדר, וזה כן, מריח הנה, משהו. הנה, הנה, שתראו טוב. בואו נראה את זה למצלמה. Okay. הנה, הקצב הלבן מגיע. מאוד חשוב לא להרתיח את זה. שישאר קצת הטעם של האלכוהול. יש לזה ריח משגע. משגע, נכון? טוב מאוד. אני לא נתרמם. אז אני הולכת להביא את זה לבנות. בסדר, אז תהנו. בסדר? כן, בלי לא להשתכר, אני אשתדל. טוב מאוד, בסדר. אוקיי. מרסי. טוב, המים והסוכר רתחו. אני פה כבר קילפתי שש תפוזים ולימון אחד. חתרתי אותם לרונדלים דקים. עכשיו, אני פשוט שופר את המים עם הסוכר והגרידת לימון. הנה. ואנחנו נחזיר את הסיר על האש על במארי. אתם זוכרים מה זה במארי? סיר עם קצת מים, ואני אחזיר את הכל ל-10 דקות עם פוזיה. זהו, שרי, בבקשה. תודה, ז'אן פול. ואני רוצה להזמין לכאן עכשיו את איילת בנטל.
איילת בן טל היא אסטרולוגית למעלה מ-20 שנה. היא התחילה ללמוד בארץ, ולאחרונה היא גם חברה באגודת האסטרולוגים בארצות הברית. היא עוסקת גם בפרפסיכולוגיה, היא אסטרולוגית אזוטרית, והיא מנחה קבוצת מודעות שנקראת מעגל העוצמה, שמקנה מודעות עצמית גבוהה. ערב טוב, איילת. אנחנו במתח, ואני בטוחה שגם הצופים כבר במתח, ואנחנו מחכים לתחזית שלך לגבי 12 המזלות. בבקשה. אוקיי, לפני התחזית ל-12 המזלות, רציתי לציין שני אירועים שאחד מהם לפחות הוא מאוד מאוד חשוב מבחינת הכוכבים והפלנטות, וזה שכוכב פלוטו ששולט על מזל הקרב היה עד כה במזל הקרב 11 שנה, בין 11-12 שנה, ודרך אגב הוא בדרך כלל 21 שנה במזל, הפעם קיצר את התהליך, לא ניכנס לסיבות, כן. והוא נכנס למזל קשת. זה אחד הדברים שזה אומר שיהיו שינויים מאוד משמעותיים למזל קשת, יהיו שינויים שהם גורליים ודינמיים, כי פלוטו היא פלנטה שהיא מאוד מאוד משמעותית. יש לי שנייה שאלה, אני מזל קשת. זו החליפה מאוד יקרה של כריסטיאן לקרואה. בתור בת מזל קשת, יהיה לי כסף לקנות אותה? השנה? יהיה לך כסף. יהיה לך כסף, אני לא בטוחה שתקני אותה. הבנתי. כי את אוהבת, תאהבי עכשיו לעשות יותר בילויים, ואת אוהבת להקיף הכל, לא לשים את הביצים בסל אחד. נכון. את יכולה לתת לנו תחזית לגבי קבוצות המזלות? כן, אז מזל טלה, היה להם שכמה שנים קשות, עכשיו דברים נפתחים להם. זאת אומרת, התלהבות, ההתלהבות חוזרת אליהם, אופטימיות, שמחה, אהבה. וכאן, באמצע השנה, שוב, התמתנות קצת של הדברים, יותר סבלנות ודיוק. מילת המפתח שחייבים לעשות זה דיוק. שור. שור. שור חייבים יותר סבלנות. הרבה יותר סבלנות, ויש להם. יש להם את הסבלנות, אבל הם חייבים להשקיע יותר, להיות יותר בנחת לגבי תהליכים, כי הדברים יצא מקרו מהר, ושור לא כל כך אוהב מהירות. הם אוהבים הכל לעשות בנחת. נטייה קצת לקונפליקטים, אבל הם יודעים להתגבר על זה. תאומים, לתאומים, זה מזל שזורם עם החיים. שינויים, הם אוהבים שינויים, ואכן יהיו להם שינויים רבים. הקצב שלהם יהיה יותר מדי מהיר ממה שאכן יקרה, אבל עם קצת סבלנות, זה דברים יקרו. כן, ניתוקים רגשויים עשויים להיות, זה לא ירגש אותם במיוחד. הם יעברו על זה. אהבות חדשות, אהבות חדשות, וקצב אירועים בהחלט הזדמנויות שמדבקות על הדלת, ומאוד חשוב לנצל אותם. הסרטן רוצה לשנות סדרי עולם של הבית ושל הסביבה. רציני מדי, חשוב לקחת את הכל הרבה יותר בהומור, הרבה יותר באהבה, ואכן הדברים יבואו לידי ביטוי יותר מהר. אריה, יום הולדת שלהם, ייתן להם תנופה מאוד חזקה קדימה, כי שוב, גם לאריה השנה, שנתיים האחרונות היו קצת קשות להם. אכן, הדברים נישואים, לקראת סוף השנה, להרבה מהם נישואים, כל מיני שמחות חדשות במשפחה, הגדלת המשפחה. בבתולה, יותר מדי פרטי פרטים, יותר מדי הם שמים מקלות בגלגלים של עצמם, לכן ההומור והאהבה יעזרו להם להתמודד עם הדברים. למאזניים, כלילות, פתיחות, ולא מוכנים להתחייב למסגרות קבועות יותר מדי. הם אכן יעשו שינויים בתחום העבודה או הרחבה, אבל קשה להם להתחייב. צריך לתת להם סבלנות. הקרב הם נטייה לעומק, נטייה להיכנס לתחום האזוטריה, כי זה מזל שיש להם אינטואיציה מאוד חזקה. הם בדרך כלל די חוששים מתחום המודעות, המיסטיקה, ואכן שערים נפתחים להם, רצון להיכנס לזה. טוב, קשת, כמו שאמרתי, אכן חגיגה. באמת חגיגה. גדי, עליהם לשחרר עומס ולחץ,
להיכנס, נטייה להיכנס לתחום של, אם זה דת, אם זה תחום הנסתר, אם זה תחום של הפנים, כי אכן זה ייתן להם הרבה יותר שקט, הרבה יותר עומק. מי נשאר? נשאר לנו דלי. דלי. שדלי, אכן, בגלל שהחיים שלהם תמיד יוצאי דופן, והיה להם שנתיים וחצי, שלוש קשות ביותר, אכן דברים מתחילים להיפתח. מתחילים. ובהמשך השנה יהיה להם יותר קל, לקראת סוף השנה ו-96, אכן כל הדברים היוצאי דופן, שרעיונות, המצאות, שאלות בתחומי החיים, אכן באמת ימצאו גם פתרון, וגם הם ייכנסו לתחומים האלה, ואכן יהיה להם את החשיפה לזה והישגים. ואחרון חביב זה מזל דגים, שבדרך כלל זה המזל של אהבה והרומנטיקה. אז דווקא בתחום הזה לא ילך כמו שהם רגילים ואוהבים, אבל הם יודעים לנחם את עצמם. קצת קניות, קצת פוילישתי, קצת נחמדות. בעבודה רגיל, לא כל כך נחמד להם, אבל שוב, האהבה מפצה אותם, והם תמיד יש להם את החוש הומור ואת היכולת לעשות את השינויים תוך כדי ולקחת את החיים בקלות, מה שזה יאפשר להם בהחלט לעבור את השנה בנחמדות. אנחנו עברנו על כל המזלות, לא קיפחנו אף אחד. לא. אוקיי, תודה רבה, איילת. תודה רבה. ענת, מי הכוכב שלנו באופנה היום? אנחנו מיד נגיע לאופנה. אנחנו קודם כל ניתן אבל כמה טיפים מאוד שימושיים לחורף הזה. קודם כל ככה, מי שיש לו מטריה שאפס הזדקנה קצת, אז בשביל לרענן אותה, לקחת מיסת אמוניאק עם מים חמים, להבריש אותה קצת, והיא תהיה ממש כמו פרח. עכשיו, למי שיש סוודר אנגורה שהשערות שלו התחילו לנשור, לשים אותו לך בתוך שקית ולשים במקפיא, הוא יצא אחר כך, והשערות, באמת, סיגל, זה לא... במקפיא. במקפיא, צריך מקפיא לבית, איזה לעשות? בשביל האופנה צריך מקפיא. ו? ודבר אחרון, נעלי זם, שכדי להחיות אותם גם כן, להבריש אותם בעזרת מברשת מתכת, ולשים את הנעליים מתחת למגהץ עדים. אבוולה. מי הכוכב שלנו באופנה היום? הכוכב שלנו זאת אופנת קסטרו, לכוכבות אמיתיות. Je suis d'accord avec vous, madame, madame, mademoiselle. Vous êtes si belle, celle qui m'en sort seule. Je vous avoue, je vous ai vu, et puis depuis je vous aime. Je vous ai écrit ce petit poème pour vous dire que je vous aime comme un polichinelle. Da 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 d'amoureux de vous je suis. Da da madame, mademoiselle, mignonne, allons voir si la rose qui ce matin avait éclose dans ce jardin en prose. Je suis ravi de vous avoir connu, bien entendu. Vous savez tout, chérie, chérie, je vous ai déjà tout dit. Madame, madame, mademoiselle, dites-moi si ça va, si ça va, si ça va. Oh, dites-moi si vous êtes da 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 da. J'aime les filles de chez Castel, j'aime les filles de chez Régis, j'aime les filles qu'on voit dans elles, j'aime les filles des magazines, j'aime les filles de chez Renault, j'aime les filles de chez Citroën. J'aime les filles nées au fourneau. J'aime les filles qui travaillent à la chaîne. Si vous êtes comme ça, téléphonez-moi. Et si vous êtes comme ci, téléphonez-moi. J'aime les Adopte, j'aime les filles à papa, j'aime les filles de Lotte, j'aime les filles
Sans papa, je me défie de me gêne. Je me défie de Saint-Tropez. Je me défie qui font la grève. Je me défie qui vont camper. ז'אן-פול, איך מתקדמים השיקויים שלך? קודם כל, לא יודע מה זה שיקויים, אבל אני מאוד שיקור מהמוזיקה בצרפתית ששמעתי, ואני כל כך אוהב את הבנות של ישראל, כמו ז'אק דוטרון שר על הבנות של פריז. טוב, נחזור למתכונים שלנו. הרתרתי עכשיו נעשה שוקולד חם, הרתרתי ליטר של חלב עם מקל וניל ו-150 גרם של סוכר. המסתי במעט מים. 200 גרם של שוקולד, ולאט לאט אני אשפור את החלב בשוקולד. נבשל את זה עד שיהיה לנו קצב ללא רתיחה. זהו, שרי, נמשיך. ואני רוצה להזמין לכאן עכשיו את אילן פקר. כולם מכירים את האסטרולוג אילן פקר, הוא כבר התארח אצלנו בתוכנית. ואנחנו נדבר איתו הפעם על השפעת הכוכבים בגדול, על מה שהולך לקרות בעולם, בארץ. ערב טוב, אילן. שלום, ערב טוב. את הסקרנות האישית שלנו לגבי מה שהולך לקרות בשנה הקרובה אנחנו סיפקנו, פחות או יותר, ועכשיו אנחנו רוצים לשאול אותך לגבי, ככה, במקרו. מה הולך להיות? בגדול. בגדול. הוזכרה כמובן בהתחלת התוכנית כניסתו של כוכב פלוטו למזל קשת, שהוא בהחלט אירוע דרמטי, אמנם הוא רק מבקר כ3 חודשים לצורך תזכורת, והוא חוזר כמובן בסוף, בנובמבר עצמו, למסע שלם של כ15 שנים במזל קשת. וכמובן יש לכך השפעה מאוד רצינית, אנחנו יודעים, זה כבר באמצע ינואר הקרוב. אנחנו נזכור את מלחמת המפרץ באמצע ינואר, בהחלט. הוא מביא לא רק שינוי בחשיבה ובתפיסת העולם לכל אחד ואחד כמובן, אלא הוא מביא בהחלט מערכת גלובלית אחרת קצת. הייתי אומר, מאבקי כוח גלובליים גדולים בין כוחות בעולם. מה זאת אומרת, מלחמות? גם מלחמות, על רקע דתי, על רקע של השקפות עולם. לא אתפלא אם בתוך מספר קצר של מספר שנים תתפתח לעינינו מעין מעצמה אסלאמית למשל, עם תוקפנות משלה מול כמובן כוח אחר. בהחלט יכול להיות מעניין, הנושא של מאבקי כוח על רקע דתי או על רקע של השקפת עולם הולך להיות משהו מאוד רציני. מה באשר לארץ, תהליך השלום ימשיך? כן, אבל כמובן גם כאן אנחנו צפויים למתחים מאוד רציניים. יש התקדמות, יש נסיגה, יש עליות, יש ירידות. סוריה עדיין על הגדר כמובן, עוד לא רואים אותה בתמונה. ישראל נאלצת בהדרגה להילחם יותר ויותר על נושאים מרכזיים של תפיסת עולם שלמה, כמו על ירושלים. זה הולך להיות הרבה יותר חריף מאשר עד היום. יש לנו בהחלט אי שקט במדינה שלנו, בעיקר בשלושה תחומים, היינו חינוך, בריאות וכלכלה. כמובן כל השנה תהיה מאופיינת במשברים סביב הנושאים האלה, אין מה לעשות, זה חלק מהעניין. האלימות תימשך, אם זה אלימות בדרכים, אם זה תאונות, אם זה אלימות בחברה, אלימות מילולית בכנסת, אלימות במשפחה, בהחלט עדיין זה ממשיך. אילן, כן. אני הוכחה לסיום לשאול אותך שאלה מאוד מהותית, שמטרידה הרבה מאוד אנשים. האם להיכנס לבורסה, או לא להיכנס לבורסה השנה? הייתי אומר ככה, לבורסה עדיין יש שנה קשה. עדיין שנה קשה. ואלה שבחוץ יישארו בחוץ, אלה שבפנים יישארו בפנים. בהחלט מבולבל ולא מאורגן, ואפילו אווירת משבר כלשהי. אבל פשוט רק לזכור שזאת רק שנה אחת. נובמבר, דצמבר של סוף השנה כבר חוגגים מחדש, והרי הקזינו הלאומי הזה הרי חייב לבוא חזרה לפעילות איכשהו. אז יהיה כמובן, אבל קצת באיחור של שנה.
סך הכל נעבור את זה, נתגבר על זה. אבל בהחלט מתחים כמובן יהיו, זה חלק מחיינו היומיומיים, לכאן ולכאן. שמח בכל אופן יהיה. אילן, תודה רבה. חן, חן. תודה. סיגל. כן. איך תהיה השנה מבחינה רומנטית? סוערת? יש לי הרגשה שכן. אתה מסכים, אילן? כן. או, יפה. אני חייבת להגיד שאני מאלה שקוראים הורוסקופים כל שבוע. תראו, זה נורא פשוט, נורא טבעי, בן אדם שנוסע ברכבת. צריך לוח זמנים, צריך להתעדכן באיזשהו מקום. גם אני ככה, אני מחפשת אהבה, אני צריכה להתעדכן. ההורוסקופ זה הלוח הזמנים שלי. כל שבוע אני רואה לאן הרכבת שלי נוסעת הפעם. אבל מה? יש פלוס ויש מינוס. זה שמחלקים לנו את החיים לסעיפים-סעיפים, זה דווקא הקל עליי, אני מודה. אבל הבעיה מתחילה מזה שלפעמים אני פשוט מרגישה שאני צריכה מילון. אני לא מבינה מה כתוב שם. למשל, מה זה יחסים עם בני הזוג אינם מוגדרים? מה זה אינם מוגדרים? זה שהוא לא התקשר אליי אתמול בלילה? או זה שהוא בדיוק החליט לחפש את עצמו? לזה הם מתכוונים? או שלפעמים כתוב פרשייה רומנטית סודית. היא כל כך סודית שאפילו אני לא יודעת ממנה. אתם קולטים, אני מעורבת בפרשייה רומנטית ואני לא יודעת עליה כלום. עכשיו, אני עוד לא מספיקה לברר איפה הפרשייה הזאת קורית בחיים שלי. ציטוט, קשר שהחל לא מזמן עומד להתפרק והבדידות שווה לחייכם. סחרחורת, חלושס, אני מיד מרגישה שלקחו ממני משהו, לא משנה שלא היה לי אותו אף פעם. רק עוברים שבוע, שבועיים, הפתעה, ציטוט, קשר אהבה חדש עשוי להתחיל בימים אלה. וזה קטע, אתם יודעות, כי אני שמתי לב שזה מיד גורם לי להסתכל במבט חדש על כל אחד ברחוב. למשל, אני רואה לקיוסק, לקנות לי עיתונים וסיגריות, פתאום מישהו נותן לי מרפק בגב. אני ישר אומרת לעצמי, זהו, כי הרי היה כתוב בהורוסקופ, קשר מקרי ומפתיע. מה אני אגיד לכם? השבוע שאני הכי שונאת זה כשלא כותבים על רומנטיקה אף מילה. איך אפשר להשאיר אותי ככה? באמצע הרומנטיקה, באמצע החיים, באמצע התנופה, בלי כלום, נאדה? אז אני מבקשת מכל האסטרולוגים, אני מזל תאומים, בבקשה, תכתבו כל שבוע על אהבה. תזרקו איזה מילה טובה. תודה, סיגל. ואנחנו יורדים לדברים ממש ארציים מתוך כל הרוחניות הזאת, ואני רוצה להראות לכם משהו שמצאתי, מאוד מעניין. אתם זוכרים שתמיד הייתה זכוכית מגדלת לכולם בשביל לבדוק כל מיני דברים? אז לכל האנשים, זה גם טוב בשבילך, אילן. במיוחד לקליינטים שלך כמשפטן, אלה שרוצים לקרוא את האותיות הקטנות בכל החוזים, זה משהו מאוד שימושי. במקום זכוכית מגדלת, דף מגדיל. זה מאוד קל לנסיעה, והוא ממש מגדיל היטב כל דבר שנקרא בדרככם. אני לא רואה אותך, ככה אני לא רואה. וזאת גם הזדמנות בשבילכם לראות אותי ממש בקרוב. זה טוב לקוסמטיקאיות. ז'אן פול? אנחנו פשוט נחזור על המשקה האחרון של היום, שזה בוורואה. אני שמתי פה חלמון אחד ושתי כפיות של סוכר, מעמיס את זה ביחד, לא יותר מדי. פה עשיתי שליש ליטר של תה, אני שופר אותו בחלמון. הנה. וחבל שאתם פשוט לא באולפן, כי קודם כל היין החם השפיעה כבר די הרבה לאנשים פה. ועכשיו מה שנוסיף, רום, בוקה גרני. וואלה. הרי זה בתואר, נשען טוב, כולנו. תודה רבה, אילן, ענת, סיגל. אנחנו מאחלים לכולכם שנה אזרחית חדשה, טובה, עם הרבה שלום ואהבה, ושהכוכבים יחייכו אליכם. ערב טוב. הערב ב-9, אולפן לילה עם מני באר. ב-10:05, הקומדיה Spinal Tap.